ארכיטיב בידינו. יש ירי על הכוח. הכוח התחיל תנועה על הציר, הכוח מתפנה החוצה, הכוח מתפנה החוצה. גאים וברם. מעולה, תמשיכו, אנחנו מלווים אתכם. אנחנו ככה, סדר כמו על המסוק, אני מוביל, אני מוביל. אבל אני שנייה אומר, זה יצטרך להיות קצת מהיר, בסדר? לא בלחץ, הכל בסדר, אבל קצת מהיר, כי המסוק צריך לנתק מהר, בסדר? ושם הוא גם מן המשפולים, ושם הוא גם. תגיד לי, בנחת. ובוא תלך לישון, אני איתך. לאט, לאט. זהירות, יש פה מדרגה.